צינור וברז, המהפכה מתחילה עכשיו. צינור וברז גאה להציג פטנט מהפכני וראשון מסוגו בעולם. סמארט סיפון, מערכת מחסום לניקוז כל סוגי הכיורים, המשלבת התקנה פשוטה ללא אביזרים נלווים, תוך ניצול מקסימלי של חלל הארון. הסמארט סיפון הינו פטנט פורץ דרך, שעוצב ותוכנן על ידי מהנדסי החברה על מנת להעניק פתרון פרקטי ואסתטי מושלם. המחסום מיוצר מחומרים משובחים בפיקוח מכון התקנים הישראלי ובעל תו תקן ישראלי העומד בכל תנאי הבדיקה המחמירים, וזאת בתהליך ייצור קפדני וחסר הפשרות של צינור וברז. עיצובו המיוחד של הסמארט סיפון כמערכת שלמה המותאמת לכל תשתית מאפשר התקנה פשוטה ללא צורך באלתורים ובאביזרים חיצוניים נוספים. התקנת המחסום אינה מחייבת בעל מקצוע. הסמארט סיפון הינו מחסום מודולרי המותאם לכל סוגי הכיורים, למטבח ולחדר הרחצה. בעבר, המחסום הישן הצריך תוספות ואביזרים חיצוניים נוספים להשלמת התקנתו. התקנת המחסום הישן מסורבלת ומחייבת בעל מקצוע. בנוסף, המחסום הורכב למרכז חלל הארון, ובכך ביטל חלק ניכר משטח האחסון. מהיום, הסמארט סיפון, הודות למבנהו המיוחד, מאפשר לנצל את מלוא החלל בארון בו הוא מותקן. המותג צינור וברז מלווה אותנו משנת 1984 בתכנון פתרונות וייצור מוצרים לענף הבנייה. צינור וברז מזמינה אתכם להתקדם לסמארט סיפון ולייעל את שטחי האחסון החשובים בארון המטבח. 10 שנות אחריות ועלות אטרקטיבית. הסמארט סיפון, הרבה יותר מסיפון.